מהשכונה שלנו כל החטופים נשרפו, נרצחו, הכל התפרק. 6:29 בבוקר, כל העיר הופגזה ונכנסו מחבלים לשדרות. יש הרבה משפחות שכולות, הרבה פצועים, הרבה אנשים שאיבדו את הבית שלהם, לא יודעים מה קורה איתם, לא יודעים לאן זה הולך. לא חשבנו על כזה צונאמי שיגיע אלינו. הרגשנו שהעומק והקושי של המשבר ממש זועקים לשמיים. ניתנה הוראה לפנות את תושבי שדרות, השמיים נפלו עלינו, התהפכו החיים פה של כל תושבי העיר. אנשים התפנו מהבתים שלהם בלי שום רכוש, בלי בגדים, בלי כלום, ברמה הבסיסית של כלום. בקהילה שלנו יש בערך 90 משפחות, גויסו בין 60 ל-65 גברים, וכמעט כולם לוחמים. הקהילה הייתה בטראומה, במצב נפשי מאוד מאוד קשה, וכל שדרת ההנהגה של הקיבוץ וההנהלה בעצם לא תפקדה. התחושה שלי הייתה שאנחנו נמצאים פה באיזושהי נקודה של או מה שנקרא לשקוע או להרים קומה. אנחנו מבינים שישראל היא מעבדת הצרכים הכי מטורפת שיכלנו לדמיין, וזה הזמן שלנו לקחת את כל הידע שלנו על תמיכה קהילתית ולעשות הכל כדי להתאים את זה למציאות הבלתי אפשרית. הבנו שאנחנו צריכים לייצר מיד מערכים של יד תמר, נעצור את המפולת ובעצם לגרום לזה שהמדינה לא תצטרך בעוד שנה ושנתיים להתמודד עם קריסה מוחלטת של החברה. אם לא נעזור להם מיידית, הם יקלעו למקרי רווחה קשים מאוד. כמה שעשינו מאמצים להגיע לכולם ולראות את הצרכים של כולם, אי אפשר היה. היה רעיון להיעזר ביד תמר ובניסיון שלהם, כדי שאף אחד לא ירגיש שהוא נטוש ולא רואים אותו. כשאתה נמצא במשבר עצום, קשה מאוד להגיע באמת לפוקוס הזה שמישהו בא ודופק בדלת למשפחות האלה ונכנס ואומר, אנחנו פה. בשכול, המענה המיידי הוא סופר משמעותי לחוסן ולשיקום המשפחה. אנחנו בונים תשתית קהילתית ומכשירים מתנדבות ומתנדבים ללוות משפחה במשבר לאורך זמן. כשמשפחה מגיעה למצב משבר, צריך להבין בצורה מאוד פשוטה מה היא צריכה לעשות בשביל להרים את הראש מעל המים. אחד הדברים שלמדנו מיד תמר זה להבין מה הצרכים. כל אשת קשר ישבה עם כל מילואימניקית והבינה ממנה למה היא זקוקה ומה היא הכי צריכה עזרה. זה פשוט הבדל שמיים וארץ בין בן אדם בודד לבין בן אדם שמרגיש שהוא עטוף בקהילה, עטוף באנשים שרוצים לעזור לו, לקדם אותו, לחזק אותו. הצרכים היו מאוד מגוונים, הנדימנים והסעות וארוחות כשחולים, הפגת בדידות, לצאת לבית קפה. מיצוי זכויות וקצת עזרה כלכלית, כל העזרה הנפשית למשפחות. בכל ההתמקמות בבתי ספר, מקומות עבודה. סטודנטים ומכיניסטים הגיעו לבתים של המשפחות האלה, כדי שהאמא השנייה תנשום. זה אירוע לא יאומן, צריך להבין את זה. המלחמה הזאת נפלה על כתפיים של קהילות. זה מאוד מאוד חזק לראות נשים שבסבב אחד נמצאות במילואים, והן אלה שמקבלות עזרה, אבל אחרי זה כשהן לא במילואים, אז הן מיד מצטרפות לאלה שנותנות עזרה. אני כל כך שמח שידענו לבוא בזמן הנכון עם הכלים שכבר פיתחנו הרבה לפני כן, להתאים אותה למצב שבו המדינה הייתה באותו רגע. אנחנו חייבים את הכריות חוסן האלה, ואם אנחנו לא נבנה אותם בשגרה, אז לא יהיה לנו אותם בחירום. כשנכנסנו לסיפור הזה של חוסן עם יד תמר, יד תמר כבר אז אמרו לנו, אתם תראו, זה יהיה משמעותי לקהילה. אני מרגישה בצורה כל כך חזקה כמה הם צדקו, ואיזו מתנה ענקית קיבלנו מהם. אנחנו מעל 500 יום אחרי תחילת המלחמה, ועד יום המודל הזה עובד. שדרות משתקמת, אנחנו למעשה לקראת סוף השיקום ובאמת התחלת הפיתוח, וליד תמר יש הרבה מניות בשיקום הזה. יש לנו עם אחד שצריך לקום מתוך האירוע הזה. בואו נגדל, נצמח דווקא מתוך שעת המשבר. זה מחמם לב, זה מקים בבוקר, זה נותן סיבה לצאת מהמיטה, ומכניס הרבה אור לחיים שלנו.